שיהיה לכם כיף. ושנחזור בשלום. כן, תיזהרו גם בדרכים. אחלה. טוב, אותך אני עוד אצלם הרבה. אני פשוט מזכיר לי, אתם יודעים, יש פרקים בחיים שהם כאילו נראים כל כך טבעיים והם מסתיימים פתאום. אז צריך להזכיר אותם. זהו, שגעת. לא. אני מצלם את ורד במראה הקודם שלה. גם כן, תמונה שליוותה אותנו כל השנים. הנה, זו עוד תמונה מאוד מאוד אופיינית. רק זה ורד עוד יותר פעם. תראו, רק שנראה את ההבדל. ורד, אני עושה תמונה... אחרי, כן? תמונה מחמיאה. גם זה מימים טובים ויפים יותר. מפת ארץ ישראל במלונות דן, שהוכנה על ידי גיא. זה עוד לא פרידה, קרמלה? כן. זה עוד לא פרידה, אבל זה ככה רסיסי זיכרון. הנה, אני אקח לוקח. זה תמונה מאוד מאוד לא נחמדה. למה? לא, לא בקונוטציה שלי. תמונה אופיינית למשרד שלנו, דקורציה. כן. זבובים. אולי השלט הכי משמעותי בתולדות משרד משאבי אנוש. חשבת שכר לא מקבלת מלונאים. אחד הדברים הראשונים שאוסי הכריחה אותי לעשות, שלט. אחד הדברים שקרו לנו. אבל הם תמיד קטנים, הם תמיד קטנים. אחד הדברים שקרו לנו פה במהלך השנים האלה זה לידות מרובות. הנה. ואנחנו שלוש לכל אחד. כן, שתי בנים ובת לכל אחד מאיתנו. אנחנו רואים את... גם ליעל. כן? את אמיר. מה את אומרת? ואת אור. אז שישבתם על אותם הכיסאים. אנחנו שבע שנים האלה, אוסי. שבע שנים הכרתם לו, רגע. רגע, לאט לאט. קודם כל היא הייתה רווקה מתוסכלת. מתוסכלת שרוקדת ריקודי עם. שמחפשת גברים בריקודי עם. אוי ובוי, זה נשמע נורא. אל תגזי, זה לא חיפשתי גברים. היא אהבה לרקוד ריקודי עם. אני אהבתי לרקוד ריקודי עם. ומה עוד קרה בשבע שנים? בשבע שנים האלה, כמובן, הכרתי את איציק. כמובן, נולדו לי הפרחים שלי. תוך כדי ייסורים מאוד שעברתי, ארז יודע אותם. וארז, שיהיה לך המון המון... לא, זה עוד לא פרידה, אני מנסה ככה לעשות באמת רסיסים. ונורא, זה קשה, זה... זה סיום של תקופה. זה סיום של תקופה, אצלי כולם זה סיום של תקופה. זאת אומרת, גם בזמנו שעבר יואב, הוא עבר פרק זמן כמו של ארז. פחות. של שבע שנים. ניצחתי את יואב. ניצחת את יואב, ונקווה שהוא גם יעבור פרק זמן ולא יהיה... עד שמתרגלים, כן. עד שמתרגלים, ואתה יודע כמה קשה לנו להתרגל. כן. הוא שאל אותי איך אתם בלהתרגל. אמרתי, לאט ובזהירות. בזהירות. ויטוריו, לא, אל תפחד. נכון. איך אתה מסכם את השבע, שמונה שנים שלך איתי? בסדר? במילה, תן חרוז. פשוט אתה מהלך עלינו אימים כל שמונת השנים, כל הימים. כבר המציא, עד המקום המציא. מה זה שיגעון?